לכל אהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע על כולנו שפע גדול מכל העולמות, ונעלה ונתעלה, ונזכה בעזרת השם להצלחה ולברכה ולסייעתא דשמיא הגדולה. בעזרת השם, בזכות הדבר תורה הקדוש הזה, שנפנים אותו בנפשנו, הוא יוחק בספר לזיכרון עולם, ונלך ונחזק אותו מאחד לחברו, כי יש בו יסודות גדולים, והוא חשוב מאוד לכל אדם לקחת אותו איתו לחיים. קחו עמכם דברים ושובו אל השם, זה אחד מהדברים שאדם צריך לקחת איתו, שיהיו איתו לכל ימות השנה, ובכוח הזה לשוב אל השם. אנחנו מוצאים בפרשת השבוע, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. התורה הקדושה אומרת על הפסוק הזה, רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש בפרשת כי תצא, כי תצא למלחמה על אויביך, רבי שמעון פתח, כי תצא למלחמה על אויביך, שזה האויב הגדול של האדם, זה היצר הרע. המלחמה של האדם שעליה נאמר כי תצא למלחמה, פה זה המלחמה שיש לאדם עם היצר הרע. אומרים רבותינו הקדושים, ושבית שביו. מה הפירוש ושבית שביו? דורשים רבותינו הקדושים ואומרים, מה זה שביו? שביו ראשי תיבות, ואלה שמות בני ישראל. זה הפירוש שביו, שלכל אדם יש לו מלחמה להוציא את השמות של בני ישראל מהשבי, שהשמות של בני ישראל נמצאים בשבי, ועל האדם להוציא את השמות של בני ישראל מהשבי. צריך להבין מה הפירוש להוציא את השמות של בני ישראל מהשבי, שהמלחמה פה, מה שהתורה הקדושה אומרת, כי תצא למלחמה, זה לצאת למלחמה, לאויב, ליצר הרע, ושבית שביו. שביו זה ואלה שמות בני ישראל, שעל האדם להוציא מהשבי את השמות של בני ישראל. מה הפירוש להוציא את השמות של בני ישראל מהשבי? איזה עניין יש בזה להוציא את השמות של בני ישראל מהשבי? אלא אפשר לבאר ולומר על פי דברי רבותינו הקדושים. רבותינו הקדושים אומרים לנו שלכל אדם יש שתי שמות. יש שם אחד שזה השם שלו שקוראים לו, וזה מה שהעולם רגיל לקרוא לו, ויש שם שני שזה שם של סיטרחה. לכל אדם יש שם של קדושה ויש שם של סיטרחה, ועל האדם להילחם להוציא את השם של הסיטרחה מהכוח של הסיטרחה. וזה המלחמה, כי תצא למלחמה ושבית שביו, להוציא את השבי, את השם של האדם, מהכוח של הסיטרחה. ונבאר את הדברים שיש בהם שתי דעות על פי רבותינו הקדושים. איזה שם של סיטרחה צריך להוציא מהשבי? אז אפשר לבאר ולומר כך. רבנו אריה הקדוש מעריך ומדבר בארוכות על עניין חיבוט הקבר. מה זה חיבוט הקבר? אז רבותינו הקדושים אומרים כך, מתי שאדם מת, לוקחים אותו ללוויה וקוברים אותו. מתי שקוברים אותו, באים אליו מלאכים ושואלים אותו מה השם שלו. ואם האדם לא יודע מה השם שלו, אדם שוכח ולא יודע מה השם שלו, באים ארבעה מלאכים, מחזירים את הנשמה בתוכו, ואז מתחילים לחוות אותו בתוך הקבר, כמו תלית שארבע אנשים לוקחים אותה מארבע קצוות והולכים וחופטים אותה על האדמה. זה חיבוט הקבר. המלאכים באים ומתחילים לחוות את האדם בתוך הקבר. ארבע מלאכים באים, אחד תופס אותו מצד ימין, אחד מצד שמאל, וגם ברגליים צד ימין וצד שמאל, ומתחילים לחוות את האדם בקבר וחופטים אותו, חופטים אותו ושואלים אותו מה השם שלך, מה השם שלך, עד שהוא לא יודע את שמו, לא נזכר בשמו, לא מפסיקים מלחוות בו בקבר. ומתי שהוא נזכר בשמו, אז הם מניחים אותו ועוזבים אותו. צריך להבין מה הפירוש אדם לא זוכר את השם שלו, מה זה העניין שאדם לא זוכר את השם שלו. אלא צריך להבין ולדעת שמתי שההורים קוראים את השם של הילד שנולד להם, השם של הילד שנולד זה לא דבר פשוט, אלא השם של הילד של האדם זה המהות שלו והכוח שלו והתיקון שלו בעולם. כל אדם, מה שנקרא שמו, ההורים יש בהם ניצוץ של רוח הקודש לקרוא לילד בשם קדוש, בשם טוב, שזה הניצוץ של אותו ילד בעולם הזה. ולכן תמיד מתייעצים עם רבנים, עם צדיקים, לדעת שהשם שהם קוראים לילד, יש בו שורש קדוש,
הקדוש, וזה השורש שמתאים לנשמה של הילד שנולד. ואסור סתם לקרוא שמות, כי שמות לא טובים שקוראים לילדים גורמים פגם ונזק כל החיים לילד, ומההתחלה של החיים גורמים לילד נזק גדול. אם כך, מתי שקוראים לילד את השם, אז זה השורש של הנשמה הקדושה של אותו ילד. וצריך לדעת שהשורש של הנשמה הזאת, כמו שיש שם קדוש לאדם, יש גם שם כנגד זה, שם של סתרה אחרי השם של טומאה. איזה שם של טומאה יש לאדם? לכל אחד על פי המהות שלו והתיקון שלו בעולם. כל אחד לפי התיקון שלו בעולם, זה שורש היצר הרע ושורש המלחמה שלו, השם שכנגד. וכך אדם צריך לדעת במשך החיים שלו ולהרגיש למה הוא נמשך יותר, לאיזה יצר הרע הוא נמשך יותר. יש יצרה של כעס, אז התיקון של האדם, השם שלו השני זה כעס. יש יצרה של עריות, אז השם השני של האדם, התיקון שלו, זה שם ששייך לעריות. יש שם של אדם, יצרה של אדם שיש לו תאווה של ממון, אז זה השם השני שלו, שזה התיקון שלו, שהוא צריך ללכת ולדעת לתקן את השם השני שלו. וכך האדם, השם השני שלו, של היצרה הרע, זה השם שאליו הוא נמשך עם היצר הרע, ועל פי מה שהוא נמשך עם היצר הרע, זה השם השני שלו של התיקון. וכך על פי הרבה מהמפרשים, מתי שהמלאכים שואלים את האדם מה השם שלך, לא הפירוש לשם שקראו לו השם הרגיל, שם הרגיל אנשים זוכרים אותו, אבל מה השם שלך, מה הם שואלים? מה השם השני שלך שהיה בעולם, שהיה לך יצר הרע ותיקון שלך בעולם לתקן? האם אתה זוכר והאם הגעת ליצר הרע שלך שאתה צריך לתקן אותו בעולם? ידוע שכל בן אדם צריך לחתור בחיים לדעת למה יש לו יותר יצרים. ולמה שיש לו יותר יצרים, זה התיקון שלו בעולם. מי שיש לו יצר של ממון, זה התיקון שלו בעולם. מי שיש לו יצר של עצבות, זה התיקון שלו. שלו בעולם. וברגע שאדם יודע ומבין מה היצר שלו בעולם, הוא צריך לסגור בכל הכוח על הדבר הזה וללכת לתת את כל הכוחות לשבור את היצר הרע הזה שיש לו בחיים. אדם שיש לו יצר הרע מסוים צריך לשים את כל הכוחות, ידע שזה השם השני שלו, היצר הרע הזה, ואת כל הכוחות הוא צריך לשים על היצר הרע הזה, להכניע אותו ולשבור אותו ולהוריד אותו מהעולם. וזה מה שהמלאכים שואלים את האדם, מה שמך? שם אדם זוכר מה שמו, אבל מה שמך? מה היצר הרע שיש לך? מה השם השני של היצר הרע שלך? וברגע שאדם אומר את השם השני, סימן שהוא תיקן את זה, עבד על זה, מתקן את זה, אז קצת חבטות וזה מתקן את מה שהוא חטא ועשה לו טוב. אבל מתי שאדם לא יודע את השם שלו, לא השתדל לנקות את השם שלו השני, לא ידע להשתדל להילחם עם השם שלו השני, אז המלאכים חובטים בו עד שמתקנים ומזכחים אותו בזה שהוא לא תיקן את זה בחיים, בחיים שהיה לו זמן יום יום לעמוד על מידת הכעס, על מידת העצבות, על מידת העריות, על מידת רדיפת הממון. זה שהוא לא ידע בחיים לעבוד ולהילחם על זה, אז הם חופתים אותו עד שהוא נזכר ויודע ומבין את התקן, נזק הגדול שהוא לא עשה בחייו, הוא מזכך ומתקן את זה בחבטות שחופטים בו בזמן שהוא מת, וזה נקרא חיבוט הקבר. על פי חלק מהמפרשים אחרים, זה לא הפירוש, אלא יש פירוש אחר. מה זה שהמלאכים חופטים אותו בחיבוט הקבר עד שהוא ידע את שמו? הצדיקים השניים אומרים סברה אחרת, שבכל שם של אדם יש משמעות גם לצד הטוב וגם לצד הרע. למשל, אדם שקוראים קוראים לו שם מסוים, בשם הזה אפשר לפרש אותו גם לטוב וגם לרע. אז גם השם הרע שיש לו בפירוש של השם הטוב, אז יש לו משמעות גם לצד השלילי. ומתי שיש לאדם שם, הוא צריך להבין מה התיקון שלו לצד השני, וצריך לתקן את התיקון שלו לצד השני בשם שלו. לקחת את הצירוף האותיות, ולקחת את הצירוף המשמעויות לצד השלילי, ולתקן את זה לצד השלילי. ולכן אומרים אותם חכמים, שזה העניין שמתי שאדם גומר 18, הוא צריך להגיד את השם שלו, פסוק שמתחיל ומסתיים בשם שלו. מדוע פסוק שמתחיל ומסתיים בשם שלו? כי יש
משמעות שלילית לכל דבר, וצירוף שלילי לכל שם, והצירוף השלילי שיש לכל שם, על ידי שאדם קורא את הפסוק, הוא מזכך ונותן לו כוח, נותן לעצמו כוח לתקן את הצירוף השלילי שיש בשם שלו, וכך הוא מתקן ומגיע לזיכוך, שמתי שימות ב-120 הוא לא יסבול את חיכוך, לא יסבול את חיבוט הקבר, שזה דבר קשה ודבר חמור ביותר. אם כך, כי תצא למלחמה על אויביך, איזה אויב זה היצר הרע, רבי שמעון ברוך היה אומר, ונתנו השם אלוקיך בידיך, שהקדוש ברוך הוא עוזר לך לנצח את היצר הרע. מה אתה צריך לעשות? ושבית שביו. שביו זה ואלה שמות בני ישראל. להוציא את השמות של בני ישראל, את השם השני שיש לכל יהודי, את המשמעות השנייה שיש לכל שם של יהודי. בין שהמשמעות זה היצר הרע שיש לאדם, שאת זה הוא צריך להבין ולדעת מה יצרו, ולהכניע אותו, ולהוציא כל אחד את היצר הרע שיש לו, מי שנוטה לגזל, מי שנוטה להריות, מי שנוטה לתאוות הממון, להוציא את זה, את השבי, להוציא מהשבי את התאווה הזאת שיש לו, להכניע אותה, או שמו, מה זה, ואלה שמות בני ישראל, זה השם של האדם, עם השם שלו, שיש לו צירוף גם לצד השלילי, לתקן את הצירוף לצד השלילי, על ידי דבקות בקדוש ברוך הוא. והזמן הזה, חודש אלול, הוא זמן לתקן את כל השנה כולה. כל השנה כולה, מה שלא תיקנו, לא הוצאנו את השם שלנו, לא תיקנו את המידות הרעות שיש לנו, לא עשינו חשבון נפש, איזה מידה אנחנו נוטים יותר, וקשורים אליה יותר. זה הזמן, בחודש אלול, מה שלא עשינו כל השנה, ללכת לעבוד, למצוא את הדבר שטעינו בו ולא עבדנו עליו כל השנה, ובזמן הזה, כל יום שיש, יותר לעבוד על עצמנו, לזכך את עצמנו ולתקן את זה. הימים האלה הם ימים של חשבון נפש כל אחד. למה הלב שלו יותר נוטה? לגזל, אז לתקן את הגזל. להריות, לתקן את ההריות. לתאוות הממון, לתאוות הממון, לתקן. כל אחד, מה שיש לו קלקול בנפש שלו, לחפש מה שהוא לא חיפש כל השנה. לאיפה היית שרים שלו יותר נוטים לשם, זה אלה שמות בני ישראל, זה השמות, השם של היצר הרע. כמו שהגמרא אומרת, ליצר הרע יש 7 שמות, ובתוך ה7 שמות האלה הם 7 יסודות שיש להם גרורות, ומה7 יסודות האלה אדם יראה למה הוא נוטה, לאיזה שם שיצר הרע הוא נוטה יותר, ושם זה השם שהוא צריך לתת את כוחו לתקן את עצמו וליישר את אורחותיו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה והצלחה, ברכה ושמחה, ונעלה ונתעלה ונזכה לכל הטוב.